מי ששומר על הברית, אין מציאות שלו לא פרנסה. רק אדם שמחלל את הברית, אדם שפוגע בברית, אין לו פרנסה, לא יעזור כלום. אנחנו רואים, אנחנו 25 שנים מקבלים קהל. לפני כן התחלנו לתת שיעורים בגיל 13. היה לנו שיעור בפלא יועץ. מורי זיתון הצדיק היה מארגן את השיעור. מגיל 13 וחצי התחלנו לתת שיעור. בפלא יועץ, אנחנו זוכרים, היה 400 איש כל יום חמישי בשיעור של הפלא יועץ. היינו בן 13 וחצי. התחלנו לתת את השיעור. בפלא רבי עזר פאפו, שזה קודש קודשים. מאז אנחנו זוכרים, נאמר, ב-25 שנה האחרונים אנחנו זוכרים, ממש רואים את זה במוחשיות. כל אדם שפגם בברית, במחזור של החיים לא משנה מה ואיך, הוא קיבל מכה קשה בפרנסה. לא יעזור כלום. אנשים, ראינו אנשים עשירים, ראינו אנשים, אנחנו מדברים על האושר שאתם לא יודעים מה זה אושר. אושר שאתם עוד לא מבינים מה זה אושר. כל אדם שחלל את הברית, איבד את הכל. איבד את הכל, לא יעזור לאדם כלום, איך, מה. זה דבר בדוק. עכשיו אנחנו אומרים דבר של ניסיון, של 25 שנים, שראינו בעיניים שלנו, 25 שנים. ראינו כולם, ראינו את הגדולים, את הקטנים, את הבינונים. ברגע שאדם מחלל את הברית, זהו. לא משנה מה, נגמר. אתה רואה אדם מנהל, מפקד, גדול, ברגע שהוא חוצה איזה קו בברית, הקדוש ברוך הוא מרסק אותו. לא יעזור כלום. לא יעזור כלום. הקדוש ברוך הוא אלוקיהם של אלו, שונא זימה. הקדוש ברוך הוא שונא זימה. אתה יכול להרגיז את, אתה יכול לעשות הרבה עבירות. הקדוש ברוך הוא ייתן לך ערך חפיים. זימה, זנות, הקדוש ברוך הוא שונא. אתה נכנס להיות שנוי על השם.